נועם, ונשאר בנושא הביטחוני. הערב אנחנו רואים תמונות מאותו בסיס איראני שלפי מקורות זרים הופצץ על ידי ישראל. כן, נכון דנה, אנחנו מקבלים בעצם היום את התמונה של האחרי, נזכיר, התמונות של הלפני בכלל נחשפו על ידי ה-BBC לפני כשלושה שבועות, מה שהוביל את מי שהחליט בסופו של יום להפגיז את הבסיס האיראני, על פי מקורות זרים כאמור, אנחנו ישראל, שלא מתייחסים לאירוע הזה. מה שאפשר לראות בתמונות של האחרי, בצורה באמת מדהימה, זו הייתה העובדה שמי שביצע את התקיפה, או שהוא לא הצליח להשמיד את כל הבסיס, או שבכוונה תחילה הוא בחר לפגוע רק בחלק מהמבנים. נזכיר, הסורים טענו ביום של ההפגזה שהם הצליחו לירד חלק מהטילים. אולי גם זה נכון, אולי הם באמת הצליחו לירד ולמנוע את ההשמדה המוחלטת של הבסיס האיראני. כך או כך, המסר מועבר לצד השני בצורה חדה וברורה. אנחנו רואים את הדברים לפני, הנה לכם גם התמונות אחרי, וזה מה שאנחנו יודעים לעשות באמצע דנה.